שלום, אני בית. וישא אברהם את עיניו. וירא, והנה איל. מה זה איל? איל. זה איל. איל, יש לו קרניים. האיל זכר. איל. איל. וישא אברהם את עיניו. וירא, והנה איל. וישא אברהם את עיניו, וירא, והנה איל. אחי יוסף הלכו אל ארץ מצרים, ויבואו לפני יוסף. וישא עיניו, מי נשא עיניו? יוסף נשא את עיניו, וישא עיניו, וירא את בנימין, אחיו, בן אמו, בן אם יוסף, בן אמו. מי אם יוסף? מה שמה? רחל שמה. רחל. רחל אם יוסף וגם אם בנימין. וישא עיניו וירא את בנימין, אחיו, בן אמו. ויאמר, הזה אחיכם הקטון אשר אמרתם אליי? אשר אתם אמרתם אליי? הזה אחיכם הקטון אשר אמרתם אליי? וישא עיניו וירא את בנימין, אחיו, בן אמו. ויאמר, הזה אחיכם הקטון אשר אמרתם אליי? וישא עיניו וירא את בנימין, אחיו, בן אמו. ויאמר, הזה אחיכם הקטון אשר אמרתם אליי? ויהי כי זקן יעקב בארץ מצרים, ויבוא לפני פרעה. ויהי כי זקן יעקב בארץ מצרים, ויבוא לפני פרעה. ויברך יעקב את פרעה. ויברך יעקב את פרעה. ויצא מלפני פרעה. ויצא מלפני פרעה. ויברך יעקב את פרעה. ויצא מלפני פרעה. ויברך יעקב את פרעה. ויצא מלפני פרעה. כי אל. מה זה אל?
El que Elohim. Elohim. El Elohim. El que Elohim. Ki El Gadol Yahweh. Ki El Gadol Yahweh. Ki El Gadol Yahweh. Hu Melech Gadol Al Kol Elohim. Hu Melech Gadol Al Kol Elohim. Ki El Gadol Yahweh. Hu Melech Gadol Al Kol Elohim. Ki El Gadol Yahweh. Hu Melech Gadol Al Kol Elohim. Ki El Gadol Yahweh. Hu Melech Gadol Al Kol Elohim. Shalom.